אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בירושלים, במית רחוב, ליד רחוב הרב קרוק. אתם לא יודעים כמה אנשים, איזו אווירה, וכמה אנשים זועקים לדבר. העם רותח. ואני פה עם שמואל, מה שלומך? שמואל, מה שלומך? קח את המיקרופון אליך. אתה פה עכשיו תפסתי אותך ככה בתור ההמולה. כן. ספר קצת על עצמך. אני עבדתי ברכבת הקלה במשך כמעט 5 שנים. ו? ובגלל המצב... אין רכבת ואין קלה. אין רכבת ואין קלה. מה, מה קרה? חלט? חלט. אחרי החלט, מיד פיטורים, וכרגע המצב קשה מאוד. ספר, ספר מה בדיוק, מה זה אומר בפועל? מה זה אומר בפועל? שנגיע אליך עמוק. כן. אין אפשרות, אני לא יכול אפילו להזכיר דירה, אני לא יכול לעשות שום דבר כרגע. אני גרוש עם 2 ילדים. אני חי באוטו. אשכרה באוטו? ישן באוטו. אני כבר כמעט 50 שנה ברכב, בגלל כל המצב מלפני, כי עצרו את הכל ממרץ. ומצב נהיה יותר קשה ויותר קשה, ואני לא רואה לזה פתרון, אני לא רואה שאני יכול להמשיך הלאה. זה רק ללכת לגור ברחוב, ומצב קשה. בוא נתחיל מהתחלה, היית ברכבת הקלה? הייתי עובד ברכבת הקלה, הייתי במרכז שירות. מה? במרכז שירות של רכבת הקלה. ועם הזמן... מה שקיבלת והסתכרת, זה הספיק לך? זה הספיק לי, כן. אבל לקראת הסוף, לקראת ינואר, התחילו להוריד שעות, ופברואר לגמרי התחילו בכלל לקצץ, ולא לבוא לעבודה, ואין שעות. ושחררו לחלט. ומשם זה הלך והחמיר. אין כסף, אין משכורת. התחלנו, קיבלתי 1 חודש משכורת מביטוח לאומי, והמצב רק הולך ומחמיר. אין לי כסף להביא לילדים, אין איך לחיות. אין, פשוט אין איך לחיות. לכמה ילדים? לכמה ילדים? יש לי ילד בן 14 וילדה בת 17. ואשתך, גרושתך? גרושתי בבית שמש, גם מצב קשה, היא לא עובדת. אני הייתי המפרנס, כאילו, שמביא להם את המזונות, ואני הייתי מפרנס אותם. ומצב קשה, ממש קשה. ואין מה, אין איזה עבודה זמנית בינתיים אפשר לעשות? אני מסתובב, אתה רואה, אני עכשיו כרגע בכל מקום שאני הולך, אומרים לי שעוד לא החזרנו את העובדים שלנו, אבל תשאיר קורות חיים. ואני משאיר קורות חיים. ומה אתה יכול, מה אתה יכול לעזור? בוא תגיד, אולי יש פה, הנה הצדמנות, ערוץ 20. כן. אולי משהו צריך, בוא תגיד לי, מה הכישורים שלך? למדתי מחשבים, הייתי נציג שירות, יש לי שירות גבוה מאוד, תודעת שירות גבוה מאוד. ו... אז קודם כל, אנחנו נשאיר את המספר הטלפון שלך, זה מפיק שלנו, אדם. כן. ואז שיתקשרו אלינו, אם מישהו ירצה אותך, לתוך המערכת יוכל להשיג אותך, אם הוא צריך לאיזשהו עוזר, עובד כמוך, יכול להיות טוב. ברד השם. זה קרה רק מהקורונה, זאת אומרת, הקורונה הכל היה מושלם. כן, הקורונה הכל, ברוך השם. היה קשה, אבל בסדר, ברוך השם, שרדנו. אבל עכשיו זה ממש מצב קשה, קשה. מה זה לגור באוטו? תספר לי, מה זה, איך, תתן, תתן מה, תן לי את היום, אתה קם בחמש, שש, תספר את היום שלך מההתחלה. כמו שאמרת, אני קם בחמש, הולך למקווה, כדי שאין לי אפשרות להתקלח בשום מקום, אני הולך למקווה, ובגלל הקורונה גם הם סגרו את המקוואות, אז לא היה לי מקום איפה להתקלח, זה רק ללכת לים או למקום נחל או מקום שאפשר לטבול שם. ומצב קשה, זה לקום ככה בבוקר מוקדם, 5 בבוקר, להתחיל את הבוקר, אחרי צהריים ללכת למקצוע מקום של מכבסה, שאני יכול לחבס את הבגדים שם, זה קשה. ובערב, להיכנס בשעה 7 בערב, לא לקחת את הילדים למקום הזה כדי שלא יראו את המקום. מקום מה שאתה באותו אוכל? שאני ישן, שאני ישן. תהל איתם, מסתובב איתם, קונה להם גלידה פה ושם, מסתובב במקום, מה שהם רצו, לא הייתי יכול לקנות להם. מצב קשה, ממש קשה. ואז אתה מה, אתה הולך לאוטו ונשכב באוטו, מוריד את הכיסא אחורה ונרדם? מוריד את הכיסא. יש לי הרבה ביקורים של משטרה במקום, באוטו. מה אומרים לך? שאסור לישון באוטו. אז מה אתה אומר להם? אין איפה לישון? אין איפה לישון, אין לי מה לעשות, זה המקום שלי. צ'י. מצב קשה. באמת קשה, זה... אתה חושב שיש הרבה כמוך בארץ עכשיו? אני רואה הרבה יושנים ברחובות. אני אומר, לפחות יש לי רכב. למרות שהרכב הזה בלי... אין לו הרבה זה, אבל... לפחות יש לך רכב, אתה אומר. יש כאלה שישנים בלי רכב. בדיוק. ומה עם הבנקים? אנשים, מה עם... יש לך איזה... לא, יש לי חובות גדולים שהולכים וגדלים, ומזונות בהוצאה לפועל שנמצא, אצל האישה, שהיא גם מבינה את המצב, אבל היא צריכה לקבל כסף. אז היא טובה אותי. אז היא נכנס להוצאה לפועל, וזה... אתה יודע, זה מדבר לדבר מתקדם והולך ונהיה חמור יותר. והכל בגלל שהפסקת לעבוד? אתה אומר שאם לא היית מפסיק, היית מצליח לעמוד בכל ההיטלים והחובות שלך? כולל המזונות, כולל ההלוואות, כולל הכל? כולל הכל, כן. הבנתי.
מה, יש לך איזה רעיון לממשלה? מה, אולי מענקים? מה, איך זה יכול לעזור? קודם כל לעזור, מענקים, לעזור למה ש... כל מה ששילמנו עד עכשיו, קופות גמל, לשחרר את הכל. אתה רוצה לשחרר משהו, אתה לא יכול לשחרר, כי אתה צריך לשלם על זה 35%, אז לא שווה לך לשחרר, כי אתה בסוף תשאר באמת בלי כלום. אז לפחות יש לך משהו בצד לפנסיה, אבל לשחרר, לעזור קצת לקהל, לעזור לציבור, אי אפשר להמשיך ככה. אי אפשר. אתה רואה אנשים שמצב קשה, אנשים באמת מצב קשה. אני רואה, הולך לסופר, אני רואה מה אנשים קונים, אני רואה מצב באמת קשה. זה לא משהו נורמלי. מה זה למשל הנפש שלך? קשה, ממש קשה. זה... איך אתה מעודד את עצמך? איך אתה... יש לנו את הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, שזה... מה זה, אתה בהתבודדויות? אני הולך לכותל תצלות? כל יום, בכותל כל היום, מתפלל להשם שזה ישתנה כל המצב הזה, ויהיה באמת קל. אבל זה מלמעלה, אז ודאי שזה מלמעלה, כל הניסיון הזה. אבל צריך עזרה. צריך שעזרה מראשי ממשלה, מכל הפוליטיקאים. צריך עזרה. אתה רואה הישועות מהתפילות שלך? זה שאני... אמרתי לך, זה שיש לי רכב לשים את הראש ולשתות ולאכול כל יום. יש, פגשת לך בהתחלה ועברת פה, אמרתי, איזה בחור חמוד כזה. אתה כך לא נראה כמו שאתה מספר על עצמך. זהו, כשראיתי אותך, אני באמת, שנים אני רואה אותך. ואתה מחזק אותנו מאוד מאוד. יש, אני רואה ממך באמת הרבה חיזוק. באמת. אני רואה אותך, ואתה לא... זהו. אנחנו רק מדברים שטויות בטלוויזיה, ועושים להתפרנס. אתה ואשתך, ברוך השם, מחזקים המון את כל הקהל, באמת. יש חיזוק, רואים אתכם, וזה נותן עידוד להמשיך, ולראות שיש איפה, שיש אנשים שגם שומעים אותך. וראיתי אותך פה, אז אמרתם, אני חייב לגשת אליך, וחייב להגיד לך תודה רבה. בוא נאחל לך ונברך אותך. שהמצב ישתנה במהרה. כל העולם, כל העם, כל העולם, כל בעם ישראל, ביהודי, ובטח, בטח לך, שאתה נראה לי אדם צדיק וטוב, שאתה נמצא מר עבודה, שהתחלת עליך איזה כמה ערימות של שטרות, שתוכל לצאת מהמצב ולהתחיל להחזיר את הילדים לבית ולשכור דירה, ולחזור לחיים תקינים ומאושרים. אמן, אמן. שמואל, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, ממש תודה רבה. תהיה בריא קודם כל, וזה אני מאמין שקרוב תראה ישועות. אמן, אמן, תודה רבה לך. תודה רבה. ממש תודה. יש פה עוד איזה גברת שגם רוצה להגיד כמה דברים, אז שמואל, תעמוד שם, תודה רבה לשמואל, שבאמת מי שרוצה להציע משהו לשמואל, איזה ישועה, איזה עבודה, איש צדיק, צעיר, במלוא כוחו, אפשר באמת להשתמש בו ולשלם לו. והטלפון של המערכת, אדם, קח את הטלפון של שמואל, שתוכל לעזור לנו עם זה. אנחנו כאן עם שתי נערות צעירות, בנות 22, 23. מה שלומך? מצוין, ברוך השם. איך קוראים לך? אדר. ולך כצעירה? ציונה. ציונה, את הדודה שלה. אני, לא, הדודה של אמא שלה. וואו, היא הדודה של אמא שלך. נכון. וואו, אז מה את עושה פה עם הדודה של אמא שלך? אנחנו יצאנו לסיור משפחתי של כל הצד של משפחת עוזרי. עכשיו, בתקופה הזאת שכולם נזהרים לא לצאת החוצה? אז ממש ממש בתקופה הזאת. ויש פה מדודות, נכדות, נינות, ארבע דורות. וואו. נורא מרגש. ארבעה דורות כאן? מה? יום בנות. כן. יש לנו מורת דרך שהיא חברה שלי מכיתה א' ירושלמית. גם אני ירושלמית. תראה, את יכולה טיפה להוריד את זה, זה בסדר, את בשידור עכשיו. אה, סליחה. תדברי על מורה דרך שאין להם פרנסה. תדברי על מורה דרך, מה, סליחה? אין הרבה משפחות שמזמינות. מה אמרת עכשיו, תגיד מה שאמרת מקודם. מורה הדרך שעכשיו הם מובטלים, כי אין תיירות נכנסת. והתיירות פנים בתוך הארץ היא מועטה, כי הם מאוד פוחדים לצאת. במיוחד הגמלאים. אז את עכשיו בעצם בסוג של חל"ת? אני לא בסוג של חל"ת, אני גמלאית, ואני בהתנדבות מדריכה. אבל המצב לא פשוט. מצב קשה מאוד לכל מורי הדרך בארץ. מכל הרבדים. זה לא פשוט. לא, לא רואה אותך, בואי. לא, העיר מתה, בית קברות. אין עבודה, אין כלום. נהננו מאוד בשוק, טיילנו, ראינו אנשים. אבל זה לא כמו בחודשי הקיץ. נכון, זה לא כמו בחודשי הקיץ. אין עבודה, אין עבודה. מבעלי עסקים פה, אין עבודה. תעבור אחד-אחד, אין אף אחד עבודה. אני תכף יעבור בלי נדר, בלי נדר. אבל דווקא הם נכנסו וקנו, החבר'ה. משפחת עוזרת זה לא דוגמה. הם שונים, הם הולכים, הם מטיילים, הם קונים, הם לא דוגמה. משפחת עוזרי הם מעל הטבע. הם מכל הארץ. אנחנו מכל הארץ. איפה את? אני מירושלים, במקור אני מהשומרון, ויש פה מהשומרון, מתל אביב, מאפרת,
גוש עציון. יש לכם פה משהו שקרה צדיקות אחת אחת. המשפחה במקור מירושלים. אנחנו ירושלמים, ירושלמיות במקור, אבל כמובן שעם השנים התפזרנו באזור גוש דן, בשומרון, אפרת. הקורונה כאלה לא מפריע לכם, אתם מטיילים, הכל כרגיל. שומרים, מקפידים לשמור על ריחוק חברתי. אבל נהנים. מאוד, מאוד. ביקור במוזיאונים, כמובן ששמרנו, נכנסנו 8-8, כאילו טיפין-טיפין כל קבוצה. כן, בהתאם להנחיות. וממש שומרים על, מקפידים על ההנחיות 2 מטר, כשיש את ההדרכות. אפשר לחיות בשגרת קורונה ולחיות טוב. כן, אם שומרים. אם רוצים, כן, אפשר. בהחלט. לא ממש. יש פה כמה קולות. זה לא ממש, בכל זאת יש הגבלות. ברור. ביקור שלוקח 40 דקות לקח לנו יותר, כי נכנסו רק בהקצבה, משהו מותר. אז מה יהיה? יהיה טוב. צריך להיות טוב. מה יהיה? יהיה סגר? לא, לא יהיה סגר. אנחנו... מה זה? התחלואה עולה בעולם. כי הצעירים לא שומרים, הצעירים לא שומרים, ולכן התחלואה עלתה. אבל יהיה סגר עוד פעם, מה יותר רציני? מקווים שלא, כולנו נקפיד ויהיה בסדר. רק לא סגר. למה? זה אסון, זה אסון כלכלי, אסון חברתי. גרוע. אבל יש משהו, גם הבנתי שאת אמרת לי מקודם שזה עושה משהו משפחתי טוב, הסגר הזה. זה יוזמה שלנו, חד פעמית, זה לא כל יום קורה. לא כל יום? ממש לא. בסגר לא הייתם ביחד מאוחדים? ממש לא, ממש לא. שנינו בעלי ואני לבד היינו, יש לי אחות שהייתה לבד בסדר, לבד. אוי ואבוי. את לא היית לבד היום. אני לא הייתי לבד, אבל יש לנו כן אחיות שלה, שהן מבוגרות יותר ממנה, היו לבד בבית, בלי הבעל שלהם, בלי הילדים שלהם. אוי ואבוי. וזה, כן, זה נורא קשה. אתם תימני? נכון. ממש תימני, מסלי. ממש אורגינליים. לא רק זה, אנחנו 9 אחים ואחיות, כולם נישאו לתימנים ותימניות. כאילו, אתם שומעים, הגזע התימני לא מתבלבל פה. זה נדיר היום, אבל... כן. זה, אבל אתם, ברוך השם, אתם, יש באיזה חוזק פנימי, אתם, אני צודק, אני רואה פה איזה... לאו דווקא בגלל זה. כולם שמחים, עוברים, ונהנים, ומגובשים. ברוך השם. מה הייתה, יש לה כבר חתן? ברוך השם, כן, בדיוק. צריך לדאוג לה. תודה. אז בואו נחגוג פה את המסיבה, יש פה חתונה, לא? נרים כוסית. יש לי פה חברים פה באיזה קיוס, נרים לה איזה לחיים משהו בכל זאת. לא, אנחנו כבר נעשה את זה במסעדה עכשיו. אוקיי, יאללה, קדימה, אבל תשמרו ככה רק 20 איש. ריחוף. אתם כולכם זה 200, נראה לי. לא, לא, אנחנו 25. 25. שיהיה בהצלחה. תודה. חתונה תחכי קצת, כי עכשיו זה קצת מצומצם. לגמרי, אבל זאת הזדמנות, אתה יודע, לא להזמין את כולם. אגב, יש לי אח שיש לו חנות ברחוב יעקב בנאי, שוק חנות בשר. הבשר טוב. מקצוע הבשר זה מקצוע של המשפחה לדורות, מתימן עוד. אוקיי, אז תבואו, הנה, עשית פרסומת לאח שלך. והוא מוכר בשר טוב. וואי, וואי. אנחנו לוקחים על זה כסף על הפרסומות האלה, תדעו לך, אנחנו פה לוקחים על זה כסף. אבל אתם לא מביאים לנו כסף. אבל אתם ענייה, זה לא פתאום. אם את נילו לוקחת, גם אתה לא תיקח כסף. את משהו. אני אוהב אותך, משפחת עוזרי. יאללה, עודד. אתם ענקיים. אתה ורעייתך נהדרים. אשתי, אני אצלול לדש ממך. אני לא מכירה, אבל... אנחנו נכיר, נכיר. אנחנו אוהבים אותה. כן? היא גם אוהבת אתכם. אנחנו עכשיו נעשה לכם את השידור קצת... זגלל, אצלנו אומרים זגלל. זגלל, חבר'ה, הפסקת פרסומות, חוזרים לעוד כיף חיים. לא יודע אם כיף חיים, אבל הרבה דברים מעניינים. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, כאן איתכם, פה בירושלים, במדרחוב, עם העם, באמת עם העם, בכל צבאיו וגווניו, והם מדברים, ויש להם הרבה מה להגיד, ואני פה עם יצחק הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, תודה לאל. ספר לנו מה אתה עובד. אני עובד עירייה, אני עובד באגף התברואה. איפה? כבר, בירושלים? בירושלים, איפה בירושלים? כן. אני עובד ב... במערך החרדי, זה נקרא המערך החרדי בכל השכונות החרדיות. מהשערים, גאולה, שמואל הנביא. ומה אתה עושה שם? אני כעיקרון עושה הכל מהכל. דוגמה? אני, בימים אלה אני עובד על אוטוטיות. אני עובד בצמוד לנהג על הכיתור, שוטף מדרכות וכאלה. איך התושבים מקבלים אותך? האמת היא שיש את הכלל ויש את היוצא מן הכלל. אתה יודע, יש את ה...
אלה שיותר אוהבים ונרתמים ומעריכים, ויש כאלה שאתה יותר שקוף בשבילהם. האזורים האלה לא קלים, לא פשוטים, הרבה הפגנות, הרבה התמרדויות, גם בתקופה הזו של הקורונה, כמה שמנסים לשמור ולבוא לקראתם. זה אזור עם הרבה אקשן, הרבה דברים מעניינים. אבל ברוך השם, אני אוהב את העבודה. גדול הנהנה מהגה כפיו יותר מהעוסק בתורה. אמן, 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 אמן. לא, איזה דבר כזה. מי שפה מבין שטויות, אמן, אני חושב שאני... תגיד לי רק דבר כזה, אתה מרגיש את הבלגן בקורונה, העבודה בקורונה, בתקופה הזאת? כן, כן, זה מורגש. גם חלק מהתפקיד שלנו... מה השוני? מה השתנה? מרגיש את הלחץ באוויר, את האקשן. גם חלק מהתפקיד שלנו זה לעלות לבתים, לפנות להם מפתח הדלת את האשפה שלהם. יש לא מעט חולי קורונה באזורים החרדיים. כן, כן, זה מורגש, מורגש. שמע, אני אגיד לך משהו. אני מרגיש שאתה עובד חיוני הפכת להיות. סוף סוף אני חיוני במשהו. אתה נשוי? אני נשוי פלוס שלוש, ברוך השם, כן. ואתה מרגיש את הבעיה של הפרנסה? לא, לך זה לא משנה כתה עם העירייה. כן. העירייה הכל כרגיל. כן. אבל מסביבך אתה מרגיש אנשים שזועקים ללחם? תשמע, גם המגזר החרדי לא הכי אוהב את העירייה. אני אגיד לך, אנחנו מתמודדים עם הרבה דברים. לא מעט פעמים אנחנו באים ורוצים לנקות, ורוצים שיהיה טוב ויפה וכיף, ושאנשים יוכלו לומר דברי תורה במקום נקי. ואנחנו מתמודדים עם הרבה קשיים. למה? מה הקשיים? זורקים עלינו, זורקים עלינו כל מיני חפצים וכל מיני כאלה. וזה מעליב. זה מעליב, זה פוגע. אחרי הכל אנחנו רוצים, זה הבית של השם, זה הטרקלין של המלך. ואנחנו רוצים שיהיה רק טוב וגר רק יפה, וזה עיר הבירה. ואיך אומרים? לשמש דוגמה לאחרים. ואתה מנקה את בית המלך והם נותנים לך לנקות אותו. והם אומרים למה? הם מסבירים למה? לא. רק עושים את זה, אבל שוב, זה לא כולה, ואתה אומר, זה קבוצה. יש את הכלל ויש את היוצא מן הכלל, כן. ואתה מתמודד רק עם היוצא מן הכלל, הכלל אתה אוהב אותו. אני בן אדם של בקש שלום ורדפהו, אני באמת, כולם אוהבים אותי, לרוב, אני משתדל להיות אהוב על הבריות, אם זה ספרדים, אשכנזים, ליטאים. ברוך השם. איך הממשלה? אבל טוב, מה אני אגיד לך? בינתיים נראה שהעלילה מסתבכת. אני חושב שמהירו יותר מדי לפתוח ולחזור לשגרה, ובסוף מקבלים... חטפנו מכה מתחת לחגורה. ואם יסגרו עוד פעם, מה יהיה? אני חושב שלא יהיה מנוס מלסגור שוב פעם. אני, בזמן שכולם היו בבתים, אני והחתולים היינו לבד ברחוב. אני החתולים והשוטרים ועובדים חיוניים, כן, אני... זוכר את הימים הראשונים של הקורונה. איך היה עם החתולים? היה לך כיף עם החתולים? היה שקט אבל, היה שקט. אתה רואה? תשמע, אני ירושלים, אני בן 36, אני מכיר פה את כל הסמטאות בירושלים, וזה היה מראה פשוט מעציב, מחריד, כאילו לראות את עיר הבירה ככה ריקה, ריקה, זה... כואב. ממש שיעור לחיים. שיעור לחיים ממש. אז יצחק, מה נאחל לך? נאחל לכולם, שיהיה רק טוב. שרק בשורות טובות, ו... שימשיך שיהיה טוב, שאולי לא ייסגר, שיהיה פתוח, שהמגפה תעזב אותה, נהיה איזה חיסון, שהם יחזרו לעבודה, המשיח יבוא ויגאל אותנו, אמן, ואמן, ואמן, הוא בדרך, הוא מחפש חנייה פשוט. הוא בשער הגל. אתה יודע מה זה חנייה בירושלים? הוא בעליות של הקסטל. זה בלגן. הוא בעליות של הקסטל. אני רוצה, תודה רבה לדעות לך, איציק. אני רוצה, פה יש אנשים שרוצים לדבר איתנו, אנחנו נקרא להם לפה, שים את המיקרופון, ואני מודה לך ואוהב אותך מאוד, איציק. כל הכבוד, יצחק היקר. אנחנו עכשיו רוצים לדבר עם עוד אדם יקר שיושב כאן מחכה הרבה זמן, בוא אלינו, הוא כבר מחכה הרבה זמן להגיד את דברו. אנחנו רוצים לתת פתחון פה לכל אחד ואחד. הנה, יקירי, הנה המיקרופון שלך. לא נעצור אותך מלהגיד מה שבא לך. איך קוראים לך? אליהו בוסקילה. בוסקילה, אתה משלנו. מה זה? אתה המשפחה של אשתי. כן? אשתך בוסקילה? אשתי מרוקאית. כן. אתה בטח לא וינאי. לא, אני נולדתי פה צברי בגיל 61. יפה, אתה נראה צעיר. כן.
בוא תספר לי מה המצב, מה קורה? וואלה, רציתי לדבר על משהו שבאמת מציק לי מאוד, לא רק לי, זה להרבה אנשים כמוני, על מה שעשה לנו ביבי בתקופה האחרונה הזאת, בשנים האחרונות. הייתי עובד עירייה לפני הרבה שנים, פוטרתי על ידי אולמרט שזרק 1,000 אנשים מהעירייה, כן. שהיה בזמנו ראש העיר, ומאז אני לא מוצא את עצמי באף עבודה ולא באף שום דבר. אני נשוי פלוס 3 בנים, ואשתי היחידה המפרנסת. ומה היא עובדת? היא עובדת סייעת בגן ילדים, ומביאה משכורת ממש ל5 נפשות, שזה בכלל לא מספיק לשום דבר. ברור. באתי ללשכה, בתור בן אדם, מבקש עבודה, אומרים לי, אתה אין לך מה לעשות פה. אמרתי, למה? אמרו לי, תשמע, אתה לא יכול לקבל לא הבטחת הכנסה ולא יכול לקבל שום דבר. אשתך מפרנסת את הבית, היא מביאה מעל $1,000 לבית, אתה לא יכול שום דבר לקבל פה. וזה... מה הם עשו לי? הכניסו אותי לחובות, ביטוח לאומי, על מס בריאות שלי, שאני צריך לשלם כל חודש 180 שקל, מס בריאות, וזה הצטבר לי חובות בלי סוף בביטוח לאומי. ואני אומר רק דבר אחד לביבי, למה עשית דבר כזה לאנשים נשואים? מה אמרו לי בלשכה? אמרו לי, אם תתגרש אתה תקבל פה הכל. אמרתי להם, מה זה צריך להתגרש? אני זאת אומרת, תהיה גרוש בשביל לקבל את מה שאתה צריך לקבל, את כל התנאים. אמרתי, בן אדם נשוי, הוא לא יכול לקבל תנאים טובים? נכון. אני 28 שנה נשוי, אני פרנסתי כל הזמן אני את הבית. מה עבדת? עבדתי בגננות, בעירייה. אוקיי. ופשוט היה איזה טאקל עם אולמרט שאמר שיש קיצוצים בעירייה, והוא לקח 1,000 כמוני ופיטר אותם, ועד היום אנשים האלה לא מוצאים את עצמם. לעבוד עירייה 4 שנים, כמעט קיבלתי קבע, אחרי זה להיות מפוטר ולהיות ברחובות, אני כבר קרוב ל-20 שנה ברחובות, לא עובד, מחפש את עצמי בעבודות, אף אחד לא מקבל אותי בגלל העבר שלי גם. למה? מה יש לך בעבר שלך? העבר שלי, שהייתי צעיר יותר, הייתי, ישבתי כמה מסרים בצוהר, ופשוט זה רודף אותך וזה הולך איתך לכל מקום. כל מקום רעיון עבודה שאני בא, בודקים את העבר, אומרים, לא, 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 תודה רבה, תודה, אנחנו נהיה איתך בקשר. כל מקום עבודה לא מקבלים אותי. אני נמצא פה במדינה, ממש כאילו אחד זוט המיותר כזה שאין לו מה לעשות פה. אני מרגיש שאני הולך בחוב, אני קם בבוקר, אני לא יודע מה לעשות, מאיפה מתחילים, לאיזה צד ללכת, לאיזה צד לבוא. אין פה שום דבר, לא נותנים לבני אדם פה שום כיוון, שום דרך, שום עבודה. מה היית רוצה שיעשו? הייתי רוצה שהתחילו לטפל באנשים מבוגרים כמונו, אנחנו לא צעירים, אנחנו גדלנו פה, אנחנו גידלנו פה דור, ושיתנו לנו פה את הכבוד שלנו, להביא את הכבוד שלנו לבית, שיתנו לי איזה עבודה, משהו, מה זה? אין שום דבר, אתה פשוט בא ללשכה, אין לך מה לעשות פה. מה זה? אז מי יש לי לדבר? אין לי מי לדבר. פשוט אני נמצא במצב כרגע שאני חסר עונים, מבולבל, לא יודע מה הולך פה, עם הקורונה הזאת שבאה עלינו בתקופה האחרונה, ופשוט זה מציק מאוד מאוד, אני לא יודע, אני אומר לך, אני הייתי בפשע, ואני מפחד לחזור לפשע. למה שתחזור לפשע? כי המצב הוא לא טוב, המצב הכלכלי, המצב הנפשי, המצב, כל המצב הוא לא טוב. הוא לא טוב, אנחנו רואים את זה ברחוב, רואים את זה בבתים, רואים את זה כמו צחי הנגבי, שמעתי אותו שמדבר עם אייל ברקוביץ' על זה שהוא אומר, אין אנשים רעבים פה, הוא היה בבתים של האנשים, הוא יודע אם יש פה אנשים רעבים או לא, הוא מכיר את הסוסייטים שלו, את כל אלה הטייקונים, שהם באמת לא רעבים, אבל בוא תסתכל בשכבה החלשה, אנשי קטמון, אנשי שמואל הנביא בכל השכונות המצוקה, בוא תראה כמה המצוקה יש. נעלבת ממנו? נעלבתי מאוד, אני לא מאמין שאחד כזה ידבר ככה בצורה כזאת. אפילו שהוא התחרט וביקש סליחה, זה לא יעזור לו כלום. פשוט שיתבייש להגיד דבר כזה. אנחנו נמצאים במדינה של מצוקה, אנחנו גדלנו בעוני כל החיים שלנו, אנחנו גדלנו בבר יוחאי בקטמונים. יודעים מה זה עוני, מי ילדות. אז שלא יבוא לחדש לנו מה זה עוני. אנחנו היום טיפה רוצים להתקדם בחיים, לא נותנים לנו. בכלום. כלום. פשוט סוגרים עליך את הכל. הם יושבים שם, עושים מה שהם רוצים, מחליטים מה שהם מחליטים. ואנשים מסכנים פה סובלים בשקט ואין לי מי לדבר, חסר עונים. אמרת שיש לך 5 בנות? 5 בנים? יש לי 3 בנים. 3 בנים. כן. מה הם עושים? איזה גילאים? הגדול שלי יהודה, הוא גר בתל אביב, הוא בגיל 27. הוא עובד? יהודה לא עובד גם בתל אביב, כי אין עבודות שם גם. אז איך הוא גר שם? איך הוא מתפרנס? הוא מתפרנס בכל מיני דרכים, כל מיני חלטורות. יש לי דניאל שיצא מהצבא, שלושתם עשו צבא. דניאל האמצעי גם לא עובד, לא מוצא את עצמו בשום עבודה. כי אחרי צבא, גמר 3 שנים צבא מלא. בא למקום עבודה, שמים לו רגל. למה? ככה, בגלל שאנחנו בוסקילה.
חס ושלום. כן, כן, בגלל זה, אני אומר לך, ועכשיו יש לי עוד יונתן, יונתן שיושב אצלי בבית גם, עם דניאל וזה, גם הוא מנסה למצוא את עצמו באיזה עבודה, והוא לא מוצא, הוא יושב בבית כל היום. אני נקרא, אני בתור אבא מסתכל, אני אומר, יאללה, אם הייתי הבן של מישהו, אז היה הכל זז פה, אבל בגלל שאני לא הבן של מישהו, של האלה, של הפרוטקציות, ושאחד עוזר לשני, אנחנו נשארים באותו פוזה ועומדים באותו פוזה. אז כל החמישה, אתה והשלושה בנים, מסתמכים על אשתך, שהיא סייעת בגן. כן, היא סייעת בגן, ואנחנו חיים חמש נפשות מסייעת שמקבלת משכורת של עניים. אז איך אפשר? איך אפשר? אנחנו שורדים. אנחנו שורדים כבר שנים על גבי שנים, ואין עם מי לדבר, ואמרתי... אז לוקחים הלוואות כל פעם? ולוקח הלוואות, נכנסתי לחובות, להלוואות, וזה לא יכול להמשיך ככה. פשוט אמרתי לך, למה? כי המצב הולך ונהיה יותר חמור מהמצב של הקורונה, ואני פשוט אומר לעצמי, תשמע, אם עוד קצת לא יהיה לי שום דרך להציא את עצמי מהבוץ הזה, אז אני לא יודע איזה מסקנות אני אקח לעצמי. ואני הייתי בבלגן, והם מכירים אותי טוב טוב, שהייתי בבלגן, אז הייתי בבלגן, היום אני לא בבלגן, היום אני 28 שנה נקי. לא עושה שום פשע, לא שום דבר, אבל מה? שמים לנו רגליים, לא נותנים לנו שום הזדמנות לאף עבודה, לקורסים, להסיק את עצמנו באיזה מקום, ככה 4 שעות, 8 שעות, שום מעדון, שום דבר, זה ממש מדכא. אני קם לעיר, הדבר היחידי שמנחם אותי זה העיר. אני בא מקטמונים, אני גר בקטמונים, בא לעיר, אני מרגיש כאילו שזה המקום הכי משוחרר שלי. ואני מחפש את עצמי עוד הפעם, והולך לפה, והולך לשם. שאלת אנשים, אולי צריכים משהו בינתיים? כן, שאלתי, פחדים ממני, פחדים מהעבר שלי, פחדים ממה שעברתי, והם חושבים שנשארתי אותו בן אדם, והם לא יודעים שבן אדם משתנה בחיים. ואני השתניתי. אמרתם, עברו 28 שנה, מה אתם כן, פחדים? כן, אבל עדיין הסטיגמה, והולך איתך בכל מקום. היום זה, אתה יודע, עושים, למשל, שולחים אותך רעיון עבודה, לוקחים עליך את כל הפרטים מהמשטרה. לא לוקחים פרטים ממשרד החינוך, מהמשטרה. והמשטרה אומרת להם שאתה ככה וככה וככה, ובגלל זה לא מכניסים אותך לשום מקום עבודה. שוב, תשאיר פה את הפרטים אצל המפיק, ואולי במישהו כך שיראה את התוכנית, ירצה לצאת לך איזה עבודה, ואז בלי נדר נתקשר אליך, מה אתה אומר? לא, אני בכיף, אני רוצה להתעסק על הכיפה, אני שמח לדבר איתך. את הטלפון. אנחנו גדלנו עליך, שהיינו ילדים קטנים, ורוצים, איך אומרים, לחיות בכבוד ולהביא את הכבוד לבית. אני מסכים איתך, ואנחנו צריכים לעזור לך למצוא עבודה, ואם תהיה איזושהי פנייה, אנחנו ניקח את הטלפון שלך לאדם, ישמור אותו, ונפנה אותם אליך, ואולי תמצא לך איזה משהו קטן בינתיים. משהו, להתעסק, להביא פרנסה הביתה, מה אנחנו רוצים? ולא לחזור לפשע. לחזור למצב כזה, להיות במצב כזה, מגובה כזה. צודק. ולהיות למטה למטה, זה דבר הכי גרוע שיכול להיות. אני לא מאחל את זה לאף בן אדם שהיה למעלה, ופתאום הוא למטה, והוא לא יודע איך להתקיים פשוט. אני מאמין שזה יסתדר. אני מקווה לכבוד, לברך אותך, שתצא מהעבודה, ונעזור לך למצוא אותה בעזרת השם. ואני מקווה שביבי יפתח את העיניים קצת, יסתכל קצת על השכבה החלשה, על האנשים שמסכנים, באמת צריכים עזרה, לא לאלה שיש להם. אלה שיש להם, שיהיה להם עוד. אבל אלה שאין להם, תעזור להם. אנחנו נקווה שהוא וישראל קץ עשו את המהלכים הנכונים. אמן, אמן, אני מודה לך מאוד, מעומק הלב שהיית איתנו. תודה רבה. הנה אדם, ככה לוקח את המספר הטלפון. תודה רבה לך מאוד. אנחנו עכשיו, אחרי השיחה החשובה הזאת, רוצים לתת לעוד איזה פתחון פה, לעוד כמה אנשים שעומדים כאן ומבקשים גם לדבר כאן בירושלים, במדרחוב. אז בואו, בואו אלינו. הנה הוא גם מצלם אותנו תוך כדי. בואו. אתה רוצה תמונה? בוא, תשב פה. מה, אתה לא יכול ככה סתם. טוב, פרסומות. אין מה לעשות. נעשה הפסקה, אין מה לעשות, הזמן קצת קצר. חזרו לנו ואחר כך תשמעו את כל השאר שרוצים עוד להגיד. יש פה עוד לא מעט אנשים שרוצים להביע את עצמם, ואנחנו ניתן להם הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו כאן בירושלים, במדרחוב, עם כל העם. והעם מדבר, והעם מדבר כל אחד את מה שהוא מרגיש, וזה שונה, וזה מלא, וזה יפה. ואנחנו נורא נהנים לשמוע את האנשים ולדבר איתם, וכבר איתי אהרון, שעלה כאן מקנדה, נכון אהרון? כן, אני מקנדה. מטורונטו. בטורונטו. מה שלומך אהרון? כל בסדר, מה חדש? למה עלית לארץ? כי זה מקום של יהודים. נכון, אין צודק. אין הרבה יהודים בקנדה. ומה אתה לא עושה כאן בארץ? אני בישיבה. איזו ישיבה? אני בברי קליינס. זה קטן ישיבה במאה שערים. אז כל יום אתה לומד תורה. כן.
זה המה לא? זה מצוין, אתה צודק, אתה צודק 100%. לא, אני לא צודק. למה לא? אני לומד, אתה עושה מה... בן כמה אתה? אני בן 24. ועלית בגיל 20. כן. אני אומר למי שלא דעתי איך אתה, והם אומרים... ברוך השם. ברוך השם. מה זה אומר? שהם מאמינים. כן. אתה מבין? כולם מאמינים. כולם מאמינים. רק בוא נאמר שיש כאלה שמודים בזה וכאלה שלא מודים בזה. אני בהתחלה לא הודיתי בזה, כי לא הייתי בעניינים. עכשיו אני כבר יותר מודה בזה. כן. לאט לאט אתה... לאט לאט, כולם הולכים לדתי. אתה מאושר? מאושר? מאושר, שמח, happy, you're happy. כולם אני מאושר. כל יום אתה מאושר? כל יום. Every day? יש קצת, לא, אבל הרבה. לא מדאיג אותך עניין הפרנסה? So אני עובד בשביל... עצלן? לא. צלם? צלם. צלם. אתה עוזר צלם? כן. יפה, נו, אז אתה מתפרנס. כן, זה קצת מפרנס. יפה. וההורים עוזרים מטורונטו? ההורים שעוזרים לך? לא, עוזרים? ההורים. Help with your parents. Help you? היה, אבל עכשיו לא. לא, עכשיו לא עוזרים? לא עוזרים. הם לבד. אני לבד. אתה תסתדר לבד. כן. לבת על ישראל, תלמד להסתדר לבד. לא, יש שני שנים שמזרו. שמזרו. אבל עכשיו אני בן 24, אז אני אדולט. אתה גדול. אני גדול. בוגר. מתבוגר. בוגר, כל הכבוד לך. שימחת אותי מאוד. אתה אדם מאושר שרק מדברים איתו כבר הלב מתרומם. אתה משפיע טוב, אתה צריך לדבר הרבה עם חרדים ולא חרדים, ואז תוכל לעשות שלום בעם ישראל. כן. יש לך תפקיד. תפקיד? תפקיד, you have a goal, you have a... Oh, goal, כן. בזמן הבא אני ראש הממשלה. הלוואי, הלוואי, אבל לאט לאט. לא, לא. ביבי עוד 50 שנה, ואז אתה. לא, ביבי של כל. נשמע, יקירי, כל הכבוד הרבה שהיית איתנו. אנחנו עכשיו רוצים לקחת עוד מישהו אחד לדבר איתו. אתה מוזמן להישאר פה איתנו, ואם תרצי לשאול משהו, להגיד משהו, אתה תמיד מוזמן. כן. אנחנו כאן, בשבילך. תודה. תודה רבה לך. תודה של כולם, תודה רבה. יפה, יש עוד אדם יקר אחד שמצא פה כאן וביקש לדבר. בוא אלינו, יקירי, אין לך מה להתבייש. אנחנו הבטחנו גם איתך שנגיד ונאמר ונשמע את דבריך. מה שלומך, יקירי? ברוך השם, מצוין, מה העניינים? מה זה יש לך פה בתיק? זה כל הציוד שלי, אני אסגור את זה, לא נעים שירו. לא, מה הציוד שלך? איזה ציוד יש לך? טלפון. אוקיי. טלפון ודברים ו... מה שלומך? ברוך השם, מצוין. מה אתה עושה בירושלים? אני מדריך בכותל, מדריך בר מצוות. סיימתי עכשיו עבודה. איזה מדריך? יש מדריכים היום? יש בר מצוות. היום היה רק לקרן למורשת הכותל, היה איזה 50 בר מצוות. הכל כרגיל. לא, לא כרגיל. ביולי-אוגוסט לפני שנה בזמן כזה היה 400 בר מצוות. אז עדיין יש פחות. זה כן. הרבה פחות כי אין לך מחול. תחשוב שיש לך איזה 30-40% מחול. אז מה עושים? מה עושים? מה עושים? עושים מחיצות, כל מיני אזורים מסוימים, כל משפחה רושמים בדיוק איזה אזור, מי היה איתה, ועושים המון, זה המון לוגיסטיקה קשה, הרבה הרבה מעבר. והיה היום מצב, היה היום מצב מאוד מיוחד שבדרך כלל לא קורה, כי אנחנו תמיד מתכוננים בקרן. קרה סיטואציה שבגלל שביום חמישי יש צום י"ז בתמוז, ואז לא עושים בר מצוות, ואז שלושת השבועות ופחות בר מצוות, אז היום היה לחץ שלא התכוננו אליו. הכל התנקז להיום, ואז היה המון משפחות שחיכו במקומות שם. ומה אתה עושה בדיוק? תסביר לי בדיוק. אני מדריך בר מצוות, אני בעצם מקבל את הקבוצה. בעיקרון אני מתעסק בהפקות. אני עד נער בר מצווה, הגעתי לקבוצה, מה אתה עושה איתי? אוקיי, ככה. יש את ההפקה בר מצוות, אני גם מנהל הפקות, אבל בספציפית בכותל, שאני עובד עם הכותל, וזה הזמנים האלה, שיש פחות עבודה, אז זה הטקס בר מצווה. ההפקת בר מצווה זה בדרך כלל מתחיל מארוחת בוקר כלילה, ואז תהלוכת נגנים, ואז מגיעים לכותל המערבי. בכותל המערבי יש את הטקס, טקס העלייה לתורה. הילד עולה לתורה, קורא אם הוא הכין, לא הכין, אני תמיד נותן לו לקרוא, גם קורא בלי טעמים. חשוב, אתה יודע, זה... חזק אותו. כשהייתי בגיל 14, אני זוכר, נסעתי בטרמפים, ואז איזה חילוני כזה עוצר לי, בן 30, אומר לי, תשמע, אני לא למדתי הרבה, אבל אני זוכר את הקריאת התורה של הבר מצווה. זה זוכרים לעד, לעד זוכרים את זה, לעד. אז זהו, אז תמיד כאילו אני נותן לילד, אני מנסה לשכנע אותו שיקרא. רוב הפעמים אני מצליח בזה. והילד, יש את הטקס בר מצווה. טקס בר מצווה, הילד מניח תפילין, קוראים שמה ישראל, הילד עולה לתורה, יש את הברכת בוך שפטרנו. הפרנסה שלך זה גם מצווה, אתה יודע, אתה גם מסייע למצווה, גם פרנסה. זה גם משמח אנשים באופן כללי. זכית.
חיים תותים. תותים, גם אתה שמח את הילד, גם זה מצווה. גם מתפרנס ממשהו שהוא השפעה. ברור. לא באיזה פרסומת לגלידה. ברור. מה השאלה? חיים תותים, בשביל זה אני עובד, אחרת לא הייתי עובד בכותל. מה, מה, מה אתה אומר על המצב? המצב, הקורונה? מה יהיה? אני מאמין שאם יגיעו למצב שיהיה חשש בקריסת בתי החולים, אז יסגרו, כל עוד לא מגיעים למצב כזה. יסגרו, לא תהיה לך עבודה. אני אקבל חל"ת. אתה מסודר ב-anyway. anyway, אני אקבל חל"ת, אבל... יש לך השגחה פרטית, תשמע. מה שאתה לא עושים, אתה מסודר. כל בן אדם יש לו השגחה פרטית, אבל... מה זה השגחה פרטית? תראה, יש את התמציאות של העולם, יש את הכסף, את הניסיונות, כל מיני, יש לנו מריבות, כאילו, אנחנו צריכים להתמודד עם כל מיני דברים של העולם, לאסוף כסף ודברים כאלה ואחרים, אנחנו צריכים לחיות. אבל מעבר לזה, יש דברים שהם ערכים. אז אני חושב שבערכים שאני מנסה להגיע לערכים טובים, שהם, אתה יודע, לשמח אנשים, לעשות דברים טובים, חסדים. בדיוק עכשיו, אגב, אני אגיד למאזינים, יש חתן בר מצווה, שאבא שלו ברח לפני 4 שנים, וברוך השם, דאגנו לו, בגלל שאני קשור לבר מצוות, אז דרך מישהו מהקרן למורשת הכותל שהם עוזרים המון, דאגנו לו תפילין מהקרן, מהכותל. הוא לא קשור, אפילו לא עושה את הבר מצווה בכותל, ומישהו אחר דאג לו לאולם באזור עמות. וגם עכשיו בדיוק דיברתי עם מישהו, ובא לחנות בגדים והוא תרם לו חליפה. אתה יודע, שאתה עושה דברים שהם ערכים, זה בעיניי זה כל החיים. כל השאר זה בולשיט. אז אם אתה מדבר על משהו שטוב לי, זה לא הכסף ולא זה, זה הערכים, הדברים היפים האלה. מזה אני נהנה. איך, שמחת אותי, אתה נשוי? לא, רווק עדיין. מה יהיה? כמה זמן? מה יהיה? תכף זה מלכות כבר, אתה יודע, בגיל שלך זה מלכות. כן, אה? אני כבר זקן. כמה אתה? 28. 28 ואתה רווק? אתה עושה צחוק מהעבודה? מה אני אעשה? לא, הנה פה, אנחנו בערוץ 20. אנחנו נמצא לך איזה משהו. כן, מי שרוצה להתחתן איתי, אז... איך קוראים לך? איך קוראים לך? ידידיה חסון. ידידיה חסון, 28, ירושלמי, מדריך את הבר מצוות. מדריך קבוצות, בר מצוות. מקבל חל"ת אם לא תהיה עבודה, הכל הוא מסודר. מסודר. יודע דברי תורה, יפה תואר, רוצה להקים בית. נו, תתקשרו, אדם ייקח לטלפון שלו, אנחנו נמצא לך שידור עכשיו. כן, אפשר לאתר בפייסבוק, לא צריך. גם חתונה בקורונה זה מגניב, זה 20 איש. אתה תבוא? אם אני בא, אז אבא שלך לא בא. אבא שלי לא בא בכל מצב, הוא נפטר. אז אוקיי, זה נגמר לא טובה, סליחה. זה אח שלך, חבר שלך, יש רק 20 להביא. אני אקח לך מקום... תראה, אני אגיד לך משהו? אני בא עם המשפחה שלי, זה כבר כל העולם. אני רוצה שיהיה לי בר מצווה של 20 אנשים בקורונה. ככה אני לא אצא מובך, ואני אומר, למה אני צריך להוציא עכשיו 40-50 אלף שקל על חתונה, סליחה. אתה רואה בכל דבר טוב, שמת לב? לא, אני חושב... שזה, קודם כל יש לך, אתה מכיר את זה בחסידויות אצל החרדים, גם בחול, שהייתי בתקופה ארוכה בארצות הברית, יש שם אזורים מסוימים שיש לך הגבלות בחול למשל, בלייקווד, כל מי שעליתאים שם, וזה, אני מדבר איתך על עשרות אלפי, כן. קהילה ענקית, אני קורא לזה קהילה כי ממש קהילה, יש שם הגבלה עד $10,000 חתונה, לא משנה אם אתה מיליארדר, ויש לך מיליארדרים שמחזיקים שם, מיליארדר שמחזיק 30,000 יחידות דיור. זה משהו צנוע, אין, יש הגבלה כדי ש... אז האינטימיות טובה. האינטימיות טובה. אז רק תגיד לי מה אתה מחפש, אני יודע שמה, איך היא צריכה להיות, מה? בחורה שאוהבת לעשות דברים טובים. שומרת תורה ומצוות. כן, אני דתי, ברור. זה חשוב. לא, זה ברור, צריך להגיד את זה, חביבי. כן, שומרת תורה ומצוות, עושה חסדים, משתדלת לעשות דברים טובים. ירושלמית? שתהיה ירושלמית? לא, לא מחייב. אוקיי. לא מחייב לגמרי, סגור לגמרי. חכה לטלפונים. ברור. אני בעד. יש פה חתן פוטנציאלי. מה אתם עושים כאילו פה? עכשיו תסביר לי. אנחנו מחפשים מסדך קלות לך. והנה הצלחנו. יתית הצלחנו. אוקיי, תודה רבה. בבקשה, חברים. איך קוראים לך רק? עודד. עודד, עודד, אתה מנשה או... נכון. באמת, זה אתה? זה אני. לא, זה עודד מנשה? כן, מה נראה לך? כולם אומרים לי, אתה דומה לו, כשאני מתגלח, אומרים לי, אתה דומה לעודד מנשה. אתה דומה לי באמת, בגלל זה לא מלך אתה לא נשוי. זהו, אז אמרתי, וואלה, מי זה? זה אני, זה אני. אני רק הזדקנתי ב-30 שנה. אני מודה לך מעומק הלב. תכף הקלות יבואו לפה שתבדוקו ותראה. בעזרת השם, בעזרת השם. אחלה עודד, תודה. חזרו אלינו עוד כמה שניות, פרסמות, והשמח והמעניין זה רק כאן בירושלים. אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, חזרתם אלינו, ערוץ 20, מה קרה? בואו,
בואו תצלמו, בואו כבר תצלמו. יש פה הרבה אנשים רוצים להצטלם, אנחנו לא הבטחנו להם, כועסים אנחנו מצטלמים. הנה, עשה פה תמונה, חבר'ה. בא לי להגיד לחדשות 20, שתשמרו על עצמכם מהקורונה, ותאמינו בהשם, והשם איתכם תמיד, ותהיו בשמחה, זה הכי חשוב, חיוך על הפנים, לא לשכוח. אמן, אמן. אוהבים אתכם. כל הכבוד, איזה יופי. כל הכבוד, תודה רבה. בא לך לשיר? מה, איזה שיר? איזה שיר את רוצה לשיר? נו, כנסי. תני לי רק, תני לי ארבעה משפטים, נו, תכנסי. תתחילי, אני מרים את המיקרופון. מה לשיר? בא לי להגיד את האמת, היום כולם פוליטיקאים. זה יופי, זה היה. מקסים, שי, ראית מה קורה פה? משהו, ירושלים. ירושלים, יש פה אנשים, מלא צבע. מלא צבע. מה קורה איתך? ברוך השם בסדר גמור. מה אתה עושה פה? אני גר בירושלים כבר כמה שנים טובות, מאז סיום התיכון, במקור אני מפתח תקווה. החלטתי ללמוד פה בישיבה, בישיבה בעיר העתיקה. באת לירושלים בגלל הישיבה? לא, זה עוד הרבה לפני. אני בן 27. אוקיי. ההורים פה? לא, ההורים מפתח תקווה. אוקיי. אבל החלטתי שאני רוצה את העיר הגדולה קצת. וירושלים, ואין על ירושלים. למדתי בישיבה, אחרי זה שירתתי שלוש שנים, ועכשיו, ואני גם אחרי תואר ראשון, למדתי באוניברסיטה העברית, היסטוריה ומחשבת ישראל, ועכשיו אני עובד. במה אתה עובד? מפעיל חדרי בריחה. וואו! כן. הבנים שלי, איזה פעם היה בזה, ונורא אהב את זה. כן, זה טרנד מאוד, שהרבה אנשים מאוד אוהבים אותו. רק מה, חטפנו מכה די חזקה מהקורונה. לא פיתרו אותך בגלל זה? הייתי בחלט, לאחרונה חזרתי, אבל... נראה לי שהחלט חוזר. מקווה שלא. יש איזה פה סיפורים שמצמצמים, שלום. שלום, מה שלומכם? דש לחברים. זה החברות שלי פה, הם... אז אתה אומר שאתה בינתיים עובד, אבל... כן, אבל המסורת לא משהו, לצערי. לא סוגרים את החודש. אז מה עושים? איך משלמים את העבודה? ברוך השם קצת חסכתי מעבודות קודמות, אז עוד אני מצליח להחזיק את הראש. כן, אני מחזיק את הראש. כן, גברתי, מה קרה? מה את רוצה להגיד? אחרי שאתה רוצה להגיד משהו. טוב. לא, אבל קודם אני עם שי, לא יפה. שי מדבר, שי מדבר. יהיה לך זמן, תדאגי. יהיה לך זמן. אז אתה אומר שאתה משלים את זה בעוד, חסכת בעבר, ואתה עכשיו פורע את החסכונות. כן, זה לא פשוט, כאילו יש עסקים יותר, שמצאים יותר גרוע משלנו, אבל באמת קשה להחזיק את הראש, אנחנו עוד איכשהו... ואתה גם לומד כרוג תוך כדי. לא, אני בעזרת השם גם מתכן לחזור לישיבה, להמשיך לעבוד, אבל איך, לא יודעים מה יהיה, זה מה שמצייר. כל החברים שלך באותו מצב, אתה באותו, כל הסובבים אותך מרגישים כך? כן, גם השותפים שלי בדירה זה ככה, הם לא כולם קשים. כולם באיזה מצב של אי-ודאות. אי-ודאות, לא מצליחים להתפרנס כמו שצריך. החוסר ודאות זה בעיקר גם מה שמפריע. אתה לא יודע מה יהיה, אתה לא יודע... קשה להחזיק את הראש. אתה מודאג? מודאג, אבל גם אופטימי. למה אופטימי ולמה מודאג? מודעה, כי בכל זאת חסכונות זה יורד לאט לאט, ואתה לא יודע מה יהיה. מצד שני, בכל זאת, יש בורא לעולם, יש מנהיג לעולם, ולך תדע מה ילד לא. יכול להיות שכמו שהמצב יכול להתקלקל, גם יכול להיות יותר טוב. לך תדע, אולי פתאום אחר כבר ימצאו תרופה, אולי ימצאו חיסון. אולי, אמן. אמן. תגיד, והורים שלך איך עוברים את התקופה הזאת בעיר פתח תקווה? ההורים שלי עוד איכשהו מצליחים להחזיק את הראש, הסיפור שלהם קצת יותר מורכב. מדוע? להיות משהו קצת יותר סיפור אישי, אני פחות מעדיף להיכנס אליו. 100%, 100%, 100%. אבל מצליחים. זה עוד איך שמצליחים, מחזיקים את הראש מעל המים, ונקווה שימשיכו בעזרת השם, שכל עם ישראל יצליח. אתה עוד לא נשוי. עוד לא, בעזרת השם עובדים על זה. אבל עכשיו זה קורונה, לא תוכל למצוא לך אולם עכשיו, אולי תחכה עם הקלה קצת כמה זמן. תשמע, בן דוד שלי התחתן לפני חודש, קצת יותר. מה עשה? עשה את זה בחצר של הבית שלו. תאמין לי, זה היה יותר שמח מאשר אולם, בכל אולם של 500-600. זאת אומרת, אין בעיה, 50 איש זה פיקס. מעולה, כן, גם חסכוני אותו. מצוין. אבל בעזרת השם קודם שהיא תגיע, אחרי זה... הבעיה שזה מקבצים, מקבצים את זה לך, 20, אז בסוף זה רק אתה ואשתך, רק הקלה והחתני, והרב. והרב, שני עדים, מניין גם יכול להיות שמח. אבותינו הצליחו עם זה, גם אנחנו יכולים להצליח עם זה. שמע, איזה... מילים כדורבנות. אמן, אמן. בעזרת השם קודם שתהיה, אחרי זה נדבר על אורו. טוב, במחיך ההצלחה. תודה רבה, גם אתה. שלא תצא לחלט. אמן. שתמשיך לעבוד. אמן. שתהיה פרנסה. אמן. שתמצא לך באישה, תקים בית בישראל. אמן.
שיהיה לך באמת רק טוב. אמן. לא להרים ידיים. עודד אמר לא להרים ידיים. עודד אמר, הפעם זה השתנה, זה היה להרים, ועכשיו זה עודד אמר לא להרים ידיים. זה הכי חשוב. תודה רבה לך, יקירי. שי, תודה רבה. יש לנו כאן עוד הבטחה לדבר עם הרבה, בסדר, הכל בסדר. כן, אני שאכלתי, אשתי נותנת לי הרבה לאכול. שלום, מה שלומך, יקירי? שלום, עודד, מה שלומך? מה העניינים, איזה יופי. רצה רק להצטלם, אבל אני... ואם אתה כבר פה, אז בואו תדברו. כן, כן. ספר לי, איך קוראים לך? אני שחר. ואת? מעיין ושחר. מאיה? אין, תאמיני לי, אין עליו. תודה. לא, 10 זה כפול 2 זה 20. לי קוראים מאיה. מאיה, יפה מאוד. ומה אתם... תודה רבה, תודה רבה. ומה אתם עושים פה בירושלים? באנו לירושלים לנפוש, אנחנו מהצפון, מבית רימון, יישוב דתי. באתם פה ככה ל... כן, כן. יום חופש. 3 ימים. יומיים 3, כן. ומה אתה עושה בחיים? אני עובד בבנק הבינלאומי, בהנהלה. הבנק תמיד יעבוד. כן, נכון. הבנק הוא חזק, נותן הלוואות, אין מה לדאוג. מקווים מאוד שימשיך הלאה. שימשיך לך. שאר המקומות יותר בעיה. נכון, נכון. אתה רואה אנשים בבנק שרוצים הלוואות לא מקבלים? יש הרבה אנשים יש מצוקה, יש מצוקה. איך אתה מרגיש? ספר לי, כי אני דווקא, תגיד בעל הבנק, אני מהצד השני של הכספר. אני רוצה לדעת מה הכספר עובר מהצד השני. רואים אנשים, גם עכשיו, עזוב את הבנק, מסתובבים פה במדרחוב, נכנסתי לי, רצתה איזה חרסינה, אתה נכנס לחנות, אתה רואה את האנשים, אני אומר לו, נו, איך הולך? מה? הוא אומר לי, אני לא רוצה להגיד לך 100%, 99% ירידה בהכנסות. כואב הלב. בבנק רואים אנשים נכנסים, אני יותר בהנהלה, מההיבט של ההנהלה, ואנחנו רואים אנשים ש... יש מצוקות, יש הלוואות, לא מרגישים את זה, כי סך הכל עבר 3 חודשים מכל המשבר. אבל ירגישו בקרוב. בעזרת השם אנחנו מקווים שלא, אנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו פה איזה מהלך לפני משיח וגאולה, ממש מאמינים ורוצים את זה. כל הבנק שלך אומר ככה? אתה היחידי בבנק שאומר את זה. נראה לי שהיחיד שאומר פחות, אני אומר פחות, אחרים אומרים יותר, צריך להגיד יותר. ספרי לי, בת כמה את? 12. 12? כן, אני בת 12. ומה, איזה עולה לכיתה, איזה כיתה? זין. יפה. ומה, איך המצב שלך בקורונה? קצת התקלקל לך חופש, לא? כאילו בחופש היה לי בהתחלה כיף, אבל אחר כך כאילו לא נפגשנו עם חברות וזה, וזה היה משעמם כבר. אז עכשיו משעמם, ועכשיו אתם לכם ביום כיף בירושלים. נכון, כן. ומה התכנון להמשך החופש? כאילו, אני מאוד רוצה בריכה. כן. לא יודע, כאילו אנחנו הולכים לטיולים. מותר בריכה כבר? מותר בריכה? ציבורית כבר? אני לא נכנס לבריכה, אבל מותר יש בריכה. אומרים שציבורית עדיין לא מותר, עכשיו מותר, אבל תכף לא יהיה. נכון. אולי פרטית יותר טוב. אבל ליד היישוב שלנו נסגר. או. יש שם בצפון סגרו כמה, אנחנו גרים שם ליד צומת גולני. אז מה סגרו? כן, בטח. סגרו את בריכה אחת של הודיות. סגרו אותה שם ולא נכנסים, פשוט נכנסים. ליד צומת גולני. כן, כן, כן. למה? כי יש שם הרבה הדבקות? כנראה שהם אבל אנחנו גם עכשיו נכנסים לפני 3 השבועות, עוד כמה ימים. אז anyway, הכל, גם ככה לא היינו הולכים לים וכו'. לא, ויש גם הרבה בת מצוות. כן? כן. מצומצמות. כן, מאוד. כן? כן. מה, איך נראה לך הממשלה מתפקדת נכון, צדיק? נראה לי שקצת איבדו שליטה, לא יודעים מה לעשות. רוצים מצד אחד לרצות את האנשים, לשמור על הכלכלה. מצד שני, רוצים גם לשמור על הבריאות. ועוד פעם, זה מהלך של הקדוש ברוך הוא, שלא יודעים איך לאכול אותו. אני חושב שזה רק הכל נועד בשביל לקרב אותנו. הקדוש ברוך הוא, פשוט, פשוט, פשוט רוצים שעם ישראל יבין שקודם כל... אף שרואה את זה בטלוויזיה, לא תמיד יכול לקבל את התשובה הזאת, ואז הוא רוצה תשובות מהממשלה. זה עדת ישראל, הממשלה היא בעצם, היא מנסה, אני חושב שהיא מנסה, היא לא יודעת מה לעשות. לא יודעים איך להתמודד, מצד אחד לסגור את הכל ולשמור על הבריאות, יופי, אבל גם אנשים בסופו של דבר נפגעים ולא יודעים מה לעשות. אז איפה שהולכים בין הטיפות, הולכים על ביצים ונזרים. יכול להיות שבין הטיפות קורה הכי גרוע, מפסידים גם את זה, מפסידים גם את זה. לא, אני לא חושב שמפסידים גם את זה, גם מפסידים, פשוט נדבקים בכל זכות, והכלכלה ירדה בכל זאת, זאת אומרת, קרה איזשהו מצב של גם וגם. נכון, נכון, מצד אחד זה נכון, מצד שני אין ברירה אחרת, לא יודעים את הברייק איבן פה, את הנקודת איזון, לא יודעים עדיין איך לעמוד אותה, לא יודעים, זה משתנה כל פעם, זה וירוס שאמרו שהוא לא יהיה בקיץ, והוא כן בקיץ, ולא יודעים איך הוא מדביק, וצעירים ודתיים, ואף אחד לא יודע איך זה מתנהג. אומרים שאם באמת ככה ממשיך המצב, יכול להיות שאנחנו נקראת סגר, מה דעתך אם יהיה פעם סגר, איך אתה עובר את זה? נראה לי ש... כבר נגמרו לי כל הימי חופש. שמעו את זה בעבודה שעכשיו אני בחופש, אז לא. אבל עם סגר, אז סגר. זאת אומרת, יותר חשוב מהכלכלה בסופו של דבר זה לשמור על כל נפש, על כל יהודי. לא לעשות אפליות של אנשים שהם מבוגרים יותר, או אנשים שהם מקבוצה כזאת או אחרת. פשוט הבריאות יותר חשובה מהכל, עם כל הכבוד לכלכלה בסופו של דבר. ילדה טובה? ברוך השם עושה לי הרבה נחת. אני מקווה שגם אני עושה לה הרבה נחת. הרבה. הנה, אבא.
מאוד טוב. את הכי טוב בעולם. הנה, הבאתי לה תודה דונשה ככה עכשיו. נכון. רצתה סך הכל להצטלם איתך. קיבלה. נעשה את זה. איך עם המשפחה, ילדים, החיים, החיות? אחות אחת, גדולה. ואיפה היא? עם אמא, מסתובבת. עדיין פה, גם. מזבזים לי כסף בכרטיס אשראי. הבנק הבינלאומי שלם, מה אתה דואג? זה בנק. פה, אצלך, הצ'ק לא חוזר, הבנק חוזר. תכלס. אחר כך הצלחה בבנק, שתמשיך להתקדם קדימה. עזרת השם. עזרת השם, אמן. זה אחד משהו לעם ישראל. עזרת השם, בריאות, קודם כל בריאות, הרבה פרנסה, איכשהו שהתיירים יחזרו, אבל יותר מהכל, אני לא מתבייש להגיד, גאולה, משיח, בית מקדש. מה קרה? זה לא בושה. זה פיקס פרייס, זה הכל קלו. אנחנו בערוץ 20, מותר להגיד את זה פה. כן? בערוץ 20 מותר. זה ערוץ דתי? זה ערוץ שאומר את הדברים שהוא מרגיש. כן, כן. לא עוצרים פה את האנשים מלדבר. בעזרת השם, זה מה שאני אומר, זה מה שאני חושב. תכל'ס, זה מה שהעולם נברא בשביל זה, אנחנו מתקרבים לזה, אני מאמין בזה. למה אתה חושב שאנחנו מתקרבים לזה? כי אף אחד לא מבין מה קורה פה עכשיו. זה סוג של מגפה, אנחנו נמצאים הרבה מגפות עכשיו בפרשת השבוע, גם האחרונה שהייתה עם בלק. וזה משהו שלא יודעים להתמודד עם זה כל העולם. כל העולם לא יודע איך להתמודד עם זה, וזה כנראה משהו הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. צריכים להבין איך. איך נבין אם יבוא מישהו מנהיג. מי המנהיג? משה רבנו. מי זה משה רבנו? משה של הדור. כל דור יש משה. יש לך רמז מי זה המשה הזה היום? וואה, אין לי מושג. אין לי מושג. הלוואי. צריך להתפלל על זה. את מסכימה עם מה שאבא שלך אומר? כן. את מרגישה את זה גם? כן, כי זה כאילו מגפה שאף אחד לא הבין מאיפה. אנשים בחברות שלך גם חושבות ככה? נראה לי שכן. כן, שזה נתקעת גאולה של משיח, שזה קורה מטעם הנהגה ויש הכל מונהג רוחנית. כן, רוב החברות שלי כן. כן? כן. בואי, זה בשורות משמחות. עזרת השם, עזרת השם. אני חושב, אולי במקורות אחרים אנשים יגידו, שמע, בכל זאת, זה פשוט נגיף שהגיע ועושה צרות. הם לא יגידו למסקנות כאלה גבוהות. אנחנו רוצים שהנגיף הזה יעבור, המגפה תעבור מצד אחד, מצד שני, אבל שזה ימנף אותנו לאיזשהו מקום שרוחני יותר. לא, אבל זה דומה גם לצרת. מה? לצרעת. תסבירי. מרים. אימא. כן. לשון הרע. כן. אז בגלל שדיבור לשון הרע, אנחנו עכשיו מתבודדים עם ה... כן. כמו מרים? כן. יש כל אחד התבודדות? כן. נכון. תסביר. מחוץ למחנה, בסופו של דבר, כשאותו רעיון, כמו של מי שמדבר לשון הרע, אז מרחיקים אותו, כמו המצורע, מרחיקים אותו מהמחנה, והוא צריך לשמור עליו 4 אמות, לא להתקרב אליו. אותו דבר, אנחנו נשמרים 2 מטר, 4 אמות זה 2 מטר, אנחנו נשמרים, אנחנו מחוץ למחנה, מבודדים, וזו ההזדמנות בעצם גם בסופו של דבר להתחבר עם המשפחה, זה גם שזה גם דברים טובים, אנחנו נמצאים עם המשפחה, אני חושב שליל סדר פסח היה סדר פסח הכי טוב שהיה, כולם ביחד, עם הגרעין המשפחתי. בעזרת השם אנחנו מקווים שבסופו של דבר אנחנו כן נוכל עם ישראל ביחד להתקרב אחד לשני, לא להיות עם הגרעין המשפחתי, וזה נראה לי שמה שאנחנו צריכים לכוון לאהבת ישראל בסופו של דבר. אמן, תמיד זה טוב. בלי קשר לקורונה, עם הקורונה, בדיוק, אהבת ישראל, זה צריך תמיד לכוון ולרצות. אנחנו מודים לכם מאוד. תודה רבה. נצטלם, אל תסתכלי לגור. כן, ברור. אני רק נפרד מהצופים. שלום, תודה רבה שהייתם איתנו עם כל ההמון והעם הנפלא הזה שלנו. באמת עם נפלא. אנחנו נחזור לכאן מחר באותה שעה ב-6 בערב. אולי מקום אחר, אבל האנשים יהיו נפלאים ומעניינים, אולי גם יהיו לנו אורחים מעניינים, אז אל תלכו לשום מקום, תהיו איתנו מחר ב-6 בערב, ערוץ 20, תודה רבה ולהתראות.